4 שעות. השירות בימים א' עד ה' בין השעות 8 ל-4 אחר הצהריים. תודה ויום טוב. כהן רחל 0522 445 919. תודה. 800 מטרים, פנה שמאלה. פנה שמאלה. נשמה שלי. חיכיתי לטלפון. את יודעת שאתמול התפללתי בלילה לסבתא ואמרתי לה שתעשה קל לכולנו, וזה ממש קל. היא רוצה שאנחנו נשמח. קימי, היה לה קשה, את ראית את זה, נכון? תודה שבאת. איפה ג'ונתן? התוכנית בחסות צמון כמה שיותר בחוץ. עוד ישר. למה? פה. לא יותר מדי צמוד אליו. הלאה. איפה? אני פה, איפה? הגעתי. היי. שלום. מה שלומך? גדלת? כן, גדלת. אלי. תהיה בריא. אמרתי לה שסבתא שלי היה מזל שהייתה לה חברה כמוה ואותכם. תראי, אני אומרת ככה, חבר זה גם בזמן. נכון. הרבה זמן לא התראינו, באמת, כמה שנים. 3 שנים, 2, 3. באיזה שעה הגעתם? היום?
2? יופי, טוב שהספקתם. טוב שהספקתם. מצטערת שלא תראו צער יותר. זאת הנכדה גם כן. I went down to see her. They let you see her, so she looks an angel, like an angel. בואו, תיכנסו, קים. كتب يدبك بيتها من عرف تمام يشوف الله محرم فوق ذكر حميم ذرحم خالد من خلق عسير جبال مضيقة بروا بلد ما יום מעלות ישראל נא להרים אל יבוא עזרי עזרי מעם אדוני עושה שמיים וארץ אל יתן למות רגליך אל ינום שומריך הנה לנו ולא ישן שומע ישראל אדוני שומריך אדוני צלך על יד ימינך יומם השם שקקה ברך בלילה אדוני ישמורך מכל רע ישמור נפשך אדוני ישמור צאתך ובואך מעתה ועד עולם. ולא ישחית ויבא להשיב אפו ולא יעיר כל חמתו והוא רחום כפר עוון ולא ישחית ויבא להשיב אפו ולא יעיר כל חמתו והוא רחום מכפר עוון ולא ישחית ויבא להשיב אפו ולא יעיר כל חמתו והוא רחום כפר עוון ולא ישחית ויבא להשיב אפו ולא יעיר כל חמתו את השם
קוראים לך שולמית, בת צחלה ורחמים. רחום וכפר עוון ולא ישחית, שיבא להשיב אפו ולא יעיר, כל חמתו והוא רחום, כפר עוון ולא ישחית, ויבא להשיב אפו ולא יעיר, כל חמתו. עכשיו רבותיי אפשר להשתתף. أختي حشاكي أختي حشاكي ישר משפטיך, צדיק אדוני בכל דרכיו, וחסיד בכל מעשיו, דעתך צדק לעולם ותורתך אמת, משפטי אדוני אמת, צדקו יחדיו, באשר דבר מלקשתו ביומן לא מתעשבו, ואחד מישבנו, בנפשו ובתאו ויעש, עצור תמים פעולו, בכל דרכיו משפט, אל אמונה ואין עוול, צדיק וישר הוא, דיין האמת, שופט צדק ואמת, ברוך דיין האמת ככל משפטיו, צדק ואמת. התגדל והתקדש שמרבם, לא עתיד לחטא על מה חיימתיה, ושחררייך על המפלג חייל בני קטן ירושלם, ומהקה פולחן הדליה, מהעוטוף ופולחן יקיר עדי שמעיה להדרה וזיווה, ויקרא בחיי כל ויום יכול בחיי לכל בית ישראל, ועגלה וזמן קריב ואמרו אמן. יש שמרבם מברך לעולם ועל מעלמיה יתברך, וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתעשה ויתהדר ויתעלה ויתהלל, שמי דקודשה ברכו לעילם מכל ברכתה של עתה שמעתה ונחמתה, לאמירם בעלמא ואמרו אמן. כלי חרבה וכפנה ומותנה ומרעים בשין, יעדנה מננה ומנכל מעל עמי ישראל ואמרו אמן. יש למה רבה מן שמיה חיים ושבע וישועה ונחמה וזובה רפואה וגאולה ושמחה וכפרה ורווח והצלה לנו ולכל עמו ישראל ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו וברחמיו, יעשה שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ואמרו אמן. נכתב לדוד שבנן כי חסיתי בך, אמרת לאדוני אדוני אתה טובתי בר עליך, לקדושים אשר בעל צלמה והדרך כל חפציבם, ירבו עצבותם אחר מערבה זרזקי מדם, ואשר עצבותם עשב עד אדוני מלד חלקי וחוסי, אתה תומי גורלי, חברים נפלו לי בנעימים ובחלת שפר עליי, אברך את אדוני אשר יעצני, אף לילות יסרו חירותי, שיביתי אדוני לנגדי תמיד. כי מהאמין בדמות, לכן שמח ליבי ויגר כבודי בשרי אשכול הבטח, כי לא תעזוב נפשי לשאול, לא תיתן חסידך לראות שחת, תודיעני אור החיים, טוב עשה מאוד את פניך נעימות, ממינך נצח, קדיש ביחד הבנים. ידי החיים ושבע וישועה ונחמה ושזיפה ורפואה וגאולה וסליחה וכפרה, ורווח והצלה לנו כל עמו ישראל ואמרו אמן. עשה שלום במרומיו וברחמיו ויעשה שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ואמרו אמן. אמן. בשם החברה קדישה ובשם כל החברים שהתעסקו בך, ובשם משפחתך, קרובייך, ידידייך ומכירייך וחברייך ושכנייך, אני מבקש ממך מחילה, האישה החשובה יקרה, שולמית שרעבני, בת צחלה ורחמים. כל מה שעשינו היה לכבודך כפי מנהג ירושלים והקודש. אנחנו מפתים אותך מלהיות חברה בכל חברה, או אגודי זו שהיא. לכי בשלום ותנוחי בשלום, ותעמדי לגורלך לקץ הימין. נא מליצה טובה בעד משפחתך, קרובייך, ידידייך ומכירייך, וחברייך ושכנייך, וחיים ושלום יהי לנו ולכל ישראל עד העולם, אמן. אשת חיל מנצא ורחוק מפיני מקרא, שקר החן ועבר היופי יישאר עד אדוני תתהלל, תנולה מפרי ידי אבי, הללוה בשערים מעשיה, רחמנה ורחמתו ידירות בלו על מה הדין, ועל מה דעת תגונס בצדקניות וחזון דעב דרעותיו ורב קרא, ובתוקפי מרקו דמוהיד וכנף אישה כבודה והצנועה והנכבדת, היקרה שנפטרה בשם תום לעולם, שולמית שרעבני, בת צחלה ורחמים.
רוח אדוני תנחנה בגלעדן, להתפתת מעמדן. קרא אותי לעם הרשם מלך מלכם מלכים ברחמה ורחם עליה, ויחוז ויחמול עליה, וילווה אליה שלום, והמשכבה יהיה שלום, ידכתי ויבוא שלום ינוח המשכבותה, הולך נכוחו היא וכל בנות ישראל, השוכבות עמה וכל רחם ויצחק רצון, ונאמר אמן. טוב שמשם טוב יום המוות, מיום ולדו סוף דבר הכל שמע. אשת חיל מי ימצא, ורחוק מני מכך. בצער רב וביגון קודר, אנו מרבים היום למחות עולמים. את האמא האחות הסבתא היקרה, אשת המנוח ניסים בן גורג'יה, מנשה שערבני ז"ל. לאחר מחלה שפקדה אותך, שולה יקרה. אהבת את כולם וכולם אהבו אותך. לא עשית רע לאף אחד, בנים טובים גידלת בימים הקשים ביותר בשנות ה-50 וה-60. עם המצב הכלכלי החמור שידעה המדינה, לעשות הכל באהבה וברצון טוב, ודאגת לכל מחסור של הילדים שלך. יש הרבה מה לספר אודותך, חסרונותך יורגש בביתך. הכאב והצער לא רק למשפחתך, אלא לכל חברייך, מכירייך וידידייך ושכנייך. תמיד התפללת למען שלום מדינת ישראל, שלא יאונה רע. כמו שאהבת את כולם שלך, כך התפללו לפני הקדוש ברוך הוא, למען שלום בנייך ובנותייך ונכדייך ונינייך וקרובייך, ולמען השכנת שלום בארץ ובעולם כולו. שולה, את חקוקה בלב כולנו לעולם, ואתה תנוחי בשלום על משכבך ליד בעלך, ותהי אימא, ותהי ממליץ טוב, ואשר בעד כל אלה שבאו לכבד את זכר, ובעד כל עם ישראל ובעד חיילי צבא ההגנה לישראל. אמא, יהי זכרך ברוך ונשמתך התורה תצרור את צרור החיים בגן עדן, אמן. אמן. והמנוח זכו באותו חודש שנפטרו, אז זאת אומרת זה סימן טוב להם. למה? כי הוא גם בחודש אדר והיא גם בחודש אדר. רק לפני שבוע במשהו עשו לו את האזכרה שלו, אז גם כן היא מצטרפת איתו ביחד. זה סימן שהזוג הזה היו כמו זוג יונים. יש הרבה, לא קורה הרבה מקרים כאלה, זה מעט מאוד שקורה דבר כזה, שבאמת ממש באותו חודש. גם אני מכיר את המשפחה שבאמת ילדים מכובדים, מאוחדים, אז זה לא פלא שיש להם הורים כאלה מכובדים וזכו שימליצו עליהם האבא והאמא ושיצליחו בכל מעשיהם. אמן. اختي اختي حشاكي اختي لا نيجي لي بعد اختي حشاكي اختي يا العبايبه يا الغالي بقلب الحنين اختي تلفنا لي بكل غدا اجي لك يا اختي ماني عندي اختي بس انتي دارك اختي عشان عشان دارك اختي يا اختي دارك غفور بالي على بالي حشاكي תן לנו
לא, זאת לא היא. נפטרת מלאת שולמית בת צ'חלב, ושתהיה מליצת יושר על כל בני המשפחה, כל אלה, על הבנים, על הבנות, על הנכדים, הנינים, על כל אלה שהתאספו ובאו כאן לשבעה לנחם את האבלים, ושהבית הזה ידע רק שמחות, אמן ואמן, ולא תוסיפו לדאבה עוד, אמן ואמן. רבי חנניה בן קשור מהצד, דוד קדש ברבה, ועמד דיברה קורתה, והמליך מלכותה, ויצפה פורקנה וקרב בשכם, וחייכון וגרוכון, וחייכון בית ישראל בעגלה, ובזמן קריב דיברו אמן. אבל הייתה מאוד יפה, יפה, אחותי גם הייתה מאוד יפה, הייתה תשחק אותה, קטנה, זה פתאום הלכה, איזה ילדה יפה, הייתה מאוד יפה, ראש צהוב, עיניים כחולה, מאוד יפה הייתה. פתאום היה משהו, ששמו לנו, חלון, היה חלון, ויש בחלון היה בקבוק, והיא הייתה ישנה, נפל בקבוק עליה מתה. ראשון ילדה הייתה, רק אני ואימא הייתה, אבא שלי היה بالخيدر قمنا نعيط بخيم دايزي اخوتي قلتي برياب انا اخوتي الخاء انا ميتة لقام ماني انسى هيا ركو اخوت اسلي هاي تتبوس لي הייצאו לי כאב בבית, הייתה עכשיו אחותי הלכה, מי יבוא? רק אלוהים. יבואו אותי בריאים, הילדים שלה יבואו אצלי, יבוא שמואל, יבוא אלי, לא, יבואו כולם שם, והייתי בריאים. אמן. אמן. אתה אדון העולם, רואה מיני מזלות. ברוך אתה אדוני, אלוהינו, מלך העולם, בורא פרי העץ. אמן. ברוך אתה אדוני, אלוהינו, בורא פרי העץ. ברוך אתה אדוני, אלוהינו, מלך העולם, בורא פרי העץ. אמן. ברוך אתה אדוני, אלוהינו, בורא פרי העץ. אמן. ברוך אתה אדוני, אלוהינו, העולם, בורא פרי העץ. אמן. הנה, here. This too. גר באזור? אני לא, אני מפרגנים אחר. אז לא, רק מוצא שם. העולם בורא פרי העץ. יאללה. אני גם כל תקווה שכן. תודה. בורא פרי העץ. לא רוצה. אתה אדוני אלוהינו בכל העולם, בורא פרי העץ.
ברוך אתה אדוני בכל העולם, בורא פרי העץ. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם. למעשתו יגדיל תורה וידין. יתגדל ויתקדש שם רבה. העלה דיברה כרותי להמליך בכותב יצמח וכלה וקרב בשכם. יום חייכון וביום יכול חיי תכון בית ישראל ועגה זמן קריב ואמרו אמן. אש שמר רבה מברך לעולם לעלמי עלמלה יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומה ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתעלה שמד וקודשה ברכו. והיו לו תודות עיניך וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך והיה ישמעו תשמעו את מצוותיי אשר אנוכי מסויך. איפה? ג'ניפר אומר. ג'ניפר. מה, ג'ניפר ברגע? לא, יש בה ליד הזמן. את רואה את החילים? It's crazy. Crazy. נו, יחד aquí. למה, כל פעם אני מוריד לי עכשיו. You know what I do with Shabbos? The Hasidish, when they take a picture and say Shabbos, don't take a picture. בשבת, כן. ליאור, נהנה מזה, אתה לא עייף. עכשיו זה יהיה הזמן שאת חיה. אלי, תחשוב ש... תסריט אותו. תסריט אותה. תחשוב שזה מדיטציה. זה במקום לקרוא, הוא לא יכול לקרוא את זה, הוא לא מקריא לך ספר. די, נו. אתה לא רוצה? טוב, לא צריך. מה די? איזה יופי, נותן לך לישון כמו בבא. זה נשבע לך. ליאור, אוי לבוא אליך. סלם. תעשה את זה, אסור. ליאור, זה מכאן, מגעיל. זה כמה שמגעיל. אני לא עושה כלום. רציתי לפתוח את החלום. לך מפה. וואלה, אם תסגור את זה. דווג'ה. דווג'ה. עדיין, לא תקבל. אני מקום ראשון. מקום ראשון. First place. זה ככה. מקום ראשון. Wait, glasses. מקום ראשון. סופר את זה. But I'm trying to think about like what it looked like. So all this, like they would stand out the window and go, "Yellow, come on, come on down."
יש שם עוד, יש פה 15 כבר יש הורים? זה ביחד. צריך עוד תקות. לא חסר, נכון? זה עוד לא קשה. זה עוד לא מוגמר, יש עוד תיקונים. אני עדיין לא מוכן לגמרי, צריך לעשות את התגים מלמעלה, תיקונים עדיין קצת. יהי רצון מלפניך, אדוני אלוהינו, אלוהי אבותינו, שיעלה לרצון לימוד זה שאנחנו לומדים לשם נשמת המרוחמת הנכבדת הכשירה שולמית צלחה בת צ'חלה, עליה השלום, ובזכות לימוד זה האל הגדול, הגיבור והנורא, שוכן עד וקדש שמו, שתצרו נשמתה בצור החיים ותשים חיסתה בחיסת הצדיקים. והחסידים יסודי העולם העומדים לפניך ונהנים בזיו אור פניך ותיתן למהלכים בין העומדים לפניך. נתת ארץ ותעמוד, ומשפטיך עמדו היום כי הכל עבדיך. לולא תורתך שעשועי אז עבדתי בעיניי. לעולם לא אשכח פקודיך כי בם חייתה לי. לך אני הושעני כי פקודיך דרשתי. לי קיבור אשעים ועבדני עדותיך אתבונן. דבריך יראוני וישמחו כי לדבריך ייחלתי. ידעתי אדוני כי צדק משפטיך ואמונה אין ניתני. יהי נא חסדך לנחמני כי אמרתך לעבדיך. יבואוני רחמך ואחיה כי תורתך שעשועי. יבושו זדים כי שקר יפתוני אני אשיח בפקודיך. ישובו לי יראיך וידעו עדותיך, יהי ליבי תמים וחוקיך למען לא אבוש. עדותיך שעשועי, צדק עדותיך לעולם, הבינני ואחיה. על כי אדוני אמרתי לשמור דבריך, הליתי פניך בכל לב, חשתי ולא התמהמהתי לשמור מצוותיך. חבלי רשעים עבדוני, תורתך לא שכחתי. חצות לילה אקום להודות לך על משפטיך צדקתך. על משפט. أختي بدارك عشاكي ونجي ليلان أختي بدارك عشاكي وميانا يما حبايب أختي حمومة أختي بدارك عشان أختي
חי לעשות.